Choque en Tel Aviv. אני לא הייתי, אתה נסעת כמו טבי טורף והגברת על הכביש. אני בנתיב שלי, אתה ברחת, אתה עמדת בו, אתה ברחת. תגיד לי, באיזה נתיב אתה? בנתיב השמאלי אתה נוסע, זה נתיב שלך? אימפורטנטה, צ'וק אין תל אביב. אבל אני בונה שמאלה, סחייה. הנתיב שלי שמאלה. סחייה. קולקטיבו, קונטרה אוטו פרטיקולר. What a pity. Colectivo.